מה זה אהבה? אתה מכיר את המילה הזאת אהבה? או שאתה לא יודע עליה שום דבר? יש מישהו שאתה אוהב אותו? יש משהו שאתה אוהב? האוכל. הרכב שלך, אתה אוהב אותו? לא, שמש אותי, מה? אוקיי, יש משהו שאתה אוהב? רביון. לא יהיה ריכוז איתו, יש משהו שאתה אוהב? כן, כסף, חופש, שמש. אוקיי, אתה אוהב כסף? לא, תקשיב, אתה לא יודעת, תקוד עמדה, תחליט, תחליט משהו, תעבוד מאחור, אבל תחליט לי גרסאות. הוא לא אוהב כסף, הוא רוצה כסף. הוא חולה על הכסף. אתה מוכן למות למענו? לא. אוקיי, אז אתה לא אוהב אותו מספיק, אתה אוהב אותו התנאים. מההתחלה, מה אתה רוצה לדעת? מה זה אהבה? כן, מה זה כלום. אוקיי, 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 אוקיי. מה שהרבה אנשים אומרים אהבה זה נראה לי... בסדר, בסדר, הבנו, הבנו, הבנו. הבנו. הלאה, יש משהו שאתה אוהב אותו? המילה אהבה אומרת לך משהו? אהבה? אם הייתי אומר לך מילה בסינית, תמציא מילה בסינית, תמציא מילה בסינית. דה דה דה, נו, מה שאני? דה דה דה, זה אומר לך משהו? יפה. אהבה, אומר לך משהו? כן. אוקיי, אז מה זה אומר לך? זה משהו שאתה רוצה, משהו שעושה לך טוב, משהו שמרגש אותך, משהו שעושה לך נעים, משהו שכאילו אתה תקרא לזה, כאילו כזה, שאתה פתאום... אתה רוצה שאני אסבוב אליך את המצלמה? נסביר לך למה? לא יודע. כן, אתה נתת את התשובה, מה זאת אהבה? נו. אמרת מה זאת אהבה, עכשיו לא ניתן. מה שאתה רוצה? לא, לא. לא, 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 אל תתפס למילה. אהבה זה סך כל הדברים, תראה. בכלל אתה לא נותן. דה, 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 אתה יודע מה זה? לא. אהבה, אתה יודע מה זה? כן. אמרת מה זה? אז אמרת, מה זה אהבה? אתה רוצה שאני אחזור למה שאמרת, מה שאתה אוהב אותו, רוצה אותו, מרגש אותך, זה, זה אהבה, זה. אבל למה לא להתפס למילה? אה, לא. כי זה די פשוט. לא. נסביר לך למה לא. כי המילה אהבה, היא לא שווה דבר שאתה רוצה אותו. כניחה, לא, זה... תקשיב עד הסוף. רגע, זה לא מה שתקבלתי. לא, אני לא מסביר לך. תקשיב עד הסוף. אתה יכול לבקש מה לדבר רחוק יותר? תבקש, לבקש זה בחינם. שקט. ביקשו. מה אתה צועק? זה ילד מופרע, לא אומר חינוך. אין לו חינוך. אני מסביר לך עוד פעם, תקשיב. הוא שאל מה זה אהבה. ואז אמרתי לו, עכשיו, אני אמרתי לו, דה דה דה, זה אומר לך משהו? הוא אמר לי לא. אמרתי לו, אהבה זה אומר לך משהו? אם הוא אומר לי שזה גם לא אומר לו כלום, הייתי אומר לו, וואלה, אין מילה כזאת, הם משוגעים, הוציאו מילה. תבלבלו. אבל הוא לא אמר לי שאין מילה כזאת, הוא אומר לי, לא, אני יודע מה זה. אמרתי לו, מה זה אומר לך אהבה? אז הוא אומר לי איזה משהו מסוים, אמר לי כמה דברים. עכשיו, אם הייתי אומר לו, אתה יודע מה זה אהבה? מה שאתה רוצה אותו. אז זה לא נכון, למה? כי הוא אומר, לא, אבל זה אני רוצה אותו, זה אני אוהב אותו. מה ההבדל? אז אני אמרתי לו, אהבה זה שווה סך כל הדברים. זה לא אחד מהדברים, זה סך כל הדברים. אז כמעט ואין לי שום דבר שאני אוהב, אז. אז מה? לפי ההגדרה... לא הפסדת כלום. אה? לא הפסדת כלום. אתה מרגיש שהפסדת משהו? לא, אני... מה הפסדת לך? אני אתן לך, כאילו, למה אני כאילו תמיד זה? למה אתה מה? כי אמא שלי זה אמא שלי. אחותי זה כאילו אחותי. בדרך אגב, הקיר הוא קיר. והכיסא הוא כיסא, אז מה הדבר לומר בזה? כאילו יש לי אליהם יותר סימפתיה, ואני אעשה בשבילם הרבה דברים. מה זה אהבה? מה אכפת לך מה זה אהבה? מה שמעת? מה שמעת? ממי שמעת את זה לדוגמה? כאילו מקום שאני מדבר איתו, אהבה זה כאילו נס החיים. אז תשאל אותו, תן דוגמה, נגיד שמי שמעת לאחרונה על אהבה, מי שמעת? איזה כדאי שבשבילה, מה שהבנתי ממנה, זה הבן אדם צריך להיות נרקומן, מה יבא לך? מה יבא לך? הוא צריך לכבד אותה, להעריך אותה, תמיד להיות בשבילה, מתי שיהיה זמינה לכבד אותה, לאהוב אותה. אבל מה זה אהבה? מה יאמר לך שמה זה אהבה? בגדול נשמע לי כמו עבדות. היא אומרת, אני אוהבת את העבד. היא כל כך אוהבת אותה, היא כל כך אוהבת את העבד שלה, שאומרת אני אוהבת אותו. אבל אם היא כל כך אוהבת אותו, תשחררי אותו. למה צריך שהוא יהיה עבד? מה אכפת לך מה זה אהבה? מה זה אכפת לך לך? למה יש לי כאילו באיזשהו מקום כזה? כי אתה מרגיש שאתה מפספס משהו. לא, שאהבה... הנה, עניתי לך. לא, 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 אתה לא יודע את השאלה. אני הבנתי... שכאילו שבאהבה זה כמו כאילו שעיבוד מסוים. כאילו זה, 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 זה. אנשים כאילו יש לי מילה, ככה אני כאילו, בתחושות שלי, שזה נראום אהבה... תגיד לי, מה אכפת לך מה זה אהבה? מה זה מציק לך?
יש בבית משוגעים, המון משוגעים שמדברים המון מילים, ואתה לא מבין, מה זה מפריע לך? יש הרבה משוגעים שאומרים את המילה, מה אכפת לך? לא אכפת לך לזהרה? אכפת לך מזהרה? אכפת לך? אין לי דעה לפה או לפה. אוקיי, אז סיימנו את זה. הבנו את זה? את אכפת לך מזהרה? אכפת לי בטח. מה אכפת לך? אני רוצה להרגיש טוב. אז תגיד, אתה רוצה להביא אשתו, למה אהבה? למה צריך אהבה? תגיד, אתה רוצה להביא אשתו. כי אהבה איזה... איך אתה יודעת? איך אתה יודעת? אהבה גורם לך להרגיש רע. לפעמים לא. נכון, אז תגיד, אני רוצה להביא אשתו, מה אכפת לך עם אהבה או בלי אהבה? ראינו? כל אחד מגדיר אהבה אחרת, זאת התשובה. אם אהבה, יש לזה משמעות עבורך, אז יש, אם אין, אז אין. מה זה אהבה? תבדוק מה שאתה חושב שזה אהבה, זה אהבה. מה זה אהבה טובה? מה שאתה חושב זה אהבה. אין, אין בזה, אין תשובות. זה לא כיסא. מה זה כיסא? מה זה טוב? לא, כיסא, אתה יכול להגיד, כיסא זה כזה, אולי גם זה כיסא, אולי כל דבר שאפשר לשבת עליו הוא כיסא, אז גם כדור הארץ אפשר לשבת עליו, אז הוא כיסא, תלוי ביחס למה. יפה, תגדיר מה שאתה רוצה, כל דבר יכול כיסא, האוויר הוא כיסא שאי אפשר לשבת עליו. מה שכה הבנתי ממך, זה מה שאתה מגדיר, ואתה נקלע בהגדרה שלך. נכון, מה זה מילה? צליל, שאתה מייחס למשמעות, וזה הכל. אז אם אתה עוד... בסוף זה מתנקז לרוצה, לא רוצה, יש, אין, דברים כאלה. אבל זה לא מסביר אותי לדרך הרצון. כי זה לא משהו, לא, כי הוא, כי כבר שמעתי אתכם קודם מתווכחים שזה רצון או לא רצון. אם הרצון שלך, אם... לא, לא. למה אתה חושב? אני לא חושב שלא, אתה לא מקשיב. אז תסביר לי. אני אסביר לך. אני קודם שמעתי אתכם מתווכחים, שאתה אומר לו אהבה זה רצון, אני אומר לך, לא, אבל זה רצון, זה לא אהבה. אז למה לי להיכנס לזה? כי זה לא מחויב להבין, לא. למה אני להגיד לו זה שווה לזה? אני שאלתי אותו, מה אתה חושב שזה? לא הוא ענה לי, אז חזרת לתשובה שלו, למה אני צריך לתת לו תשובה אחרת? מה אכפת לי, מה זה אהבה בכלל? מה זה משנה לי? למה אני צריך להסביר? למה שאני אתאמץ להסביר לו את זה? הוא שאל שאלה, מה אתה חושב כך, זה התשובה. זהו, למה אני אתאמץ? זה לא קריטי, זה לא משנה באמת. ופה אני מתחיל כבר להתרגז, אז אני אומר, בשביל מה אני צריך לשאול אותך? כי אני פשוט עצמי את השאלות האלה, ואני אגנה לעצמי. לכן אמרתי לכם, זה לא רק את המצלמה. נו, אז אתה... יש שאלות שאתה שואל, שאין לך תשובה. יש שאלות שאתה שואל, שאתה רק רצית דרך לסדר את המחשבות בראש. כן, כמה שאלות שאלות. על זה?